זה בשבילכם סטיבן הוקינג עושה חיקוי של אדם מזקן? הדין תולת בנוע. שיר רמה גבוהה, נכון? כתבו אותו ביאליק וצ'רניחובסקי ביחד. אחד לא הספיק, היו צריכים לשלב כוחות. האמת שלא נורא לראות נכה, אפילו לדבר אחד אני אוהב לעשות. כביש מהיר, כולם נוסעים מהר, 120, 130, אני גם נוסע מהר, פתאום דופק ברקס. למה? החלום שלי, שמישהו תקב מאחורי עם האוטו, אני אצא אליו עם הכיסא, אני אגיד לו, תראה מה עשית? אתה לא מתבייש? בתחילת הנסיעה אני עוד הלכתי! תתבייש לך, זה נסיעה לאילת. טרילילית. איזה שיר, גם שיר רמה גבוהה, נכון? למה אילן פלד חייב להיות כזה הומו? הוא לא אומר מה השם שלך, מה השם שלך? למה להיות כזה הומו? למה הומואים עושים כזה רע? מה קורה, אחותי? מה, צברת כבר בארון? מה זה? הכל בצעקות? אחותי. אני רגיל, אני לא מגזים את הנכות שלי. איך קוראים לך? איתן, אני אומר, מה קורה? נכון? אני אומר, איתן, מה קורה? אני לא אומר, איתן, מה קורה? והם, מה קורה, אחותי? מה צריך את זה? אפשר להתרסק עם כמה כלים חדשים? מרשים לי, אין לי הרבה זמן. מרשים לי להתרסק עם חדשים? היה לי בדיקה, היה לי סיטי, מה זה סיטי עמוד שדרת צווארי, היה לי איזה תאונה וזה, אמרו לי סיטי עמוד שדרת צווארי, כאילו אני טירקס. כזה, עמוד שדרת צווארי. קיצור, היא מכוכבית 2700, אמרה לי משפט מאוד מוזר, אבל אני מבקשת 3 שעות לפני הבדיקה, לא לעשות מיפוי עצמות. אבל זה היום של המיפוי שלי. אני כל שבוע עושה מיפוי עצמות. את לא יכולה לעשות לי את זה? מה אני אגיד להם עכשיו? יעיפו אותי מהמיפוי. לא, אתם יודעים דרך אגב בריאות, איזה תוכנית הכי מחליאה, סליחה, מחליאה לא בקטע, יש לה כוונה טובה, אבל שמעתם את רפי קרסו? כל יום 60, 103, הנה, אחד חולה, כן. מה הקטע? יש לו כוונות טובות, הוא רוצה שאנחנו נאריך ימים, אבל הדברים שהוא מציע בתוכנית מוציאים לך את החשק לחיות. אתם מבינים מה אני אומר? תתקשרו להם כל מיני זקנות עיראקיות, הלו רפי, יש לי גלוקומה בטחול. אמרו לו מה בית השאלות, כן, גלוקומה בטחול, את תעשי 7 חוקנים, תגרגרי אפסים ותעמדי על הראש שבוע. אתם יודעים איזה מעצבן אותי? רמי לוי. איזה מעצבן? למה? הוא תופס תחת. יש שופרסל, יש היפרקול, יש זה, חצי חינם, חצי זה, לא יודע מה. הוא היחידי שהוא בן אדם. מי אתה בכלל? אינסטלטור עם חור תחת, מי אתה בכלל? זה נהיה אימפריה? אני אגיד לך, זה לא תופס תחת עדן, אני אשאל אותך שאלה. נגיד שאני מקים עכשיו מועדון סטנדאפ, בסדר? הרי יש קאמל, יש פקטורי, ויש את הקומדי בר שלנו כמובן, ואני אקים מועדון, אני אקרא לו דדי גל. כן? ואז אני אשים סניף בחיפה, דדי גל שיווק הבדיחה. מה תחשוב עליי? שאני מגל מה מסריח, נכון? תבין? עכשיו רמי לוי בשכונה, כן, הגביר הגיע לשכונה. הוא מציע לכם אפונה ב-2.90, הגביר, תודה רבה באמת. אבל אני באמת, לסיום, יש פה ערבים? למה אצלכם רוצחים על כבוד המשפחה? למה כבוד המשפחה? הרי, יופי, הייתה לכם שרמוטה במשפחה, רצחתם אותה, עכשיו יש לכם רוצח במשפחה. מה זה כבוד המשפחה? ולמה בכלל להשקיע לרצוח את האישה? היא ערבייה, היא לא יודעת לשחות. קח אותה לים, תיכנס ותצא. אבל תצא כי גם אתה לא יודע לשחות. אני לכם, נגמר הזמן, תודה רבה.